שלום גדי. שלום, ערב טוב. ערב טוב. קודם כל, אני רוצה, לפני שאנחנו נכנסים פה לענייני הפרשה, איך היה בר מצווה שבוע שעבר של הבן? יופי, תודה שאתה שואל. אנחנו פה היינו בהתרגשות, יאיר קרא פנטסטי בתורה, הכל היה ממש בסדר גמור. זהו, היה כיף גדול ובשמחות. אז זהו, אז שהכל בסדר, אני שמח לשמוע, ושוב אנחנו מאחלים מזל טוב, אז בואו נדבר קצת על הפרשה השבוע. בתחילת הפרשה אנחנו נתקלים בבעיה בלימוד פרשת השבוע. אתה יכול להסביר אותה? מה? כן, אנחנו מכירים את פרשת השבוע, את התורה, מגיל מאוד מאוד צעיר, גילי הגן, לפעמים בגיל 3. וכשאנחנו קוראים את פרשת השבוע כל פעם, כל שנה, כל שבוע מחדש, חסרה לנו חוויית הקריאה הראשונה. קורא את הטקסט פעם ראשונה, כאילו זה ספר מתח, הוא אף פעם לא יודע מה קורה בדף אחרי. אנחנו תמיד מכירים, ואנחנו דברים שמתגלים לנו רק בהמשך התורה, אנחנו כבר יודעים אותם מההתחלה, וככה לפעמים אנחנו מספספים כל מיני הפתעות שמופיעות בתורה, ולנו הן נראות רגילות לגמרי. אז מה בעצם אנחנו מפספסים? בפרשת תרומה, נזכיר, אז משה נמצא על סיני, מדבר עם אלוהים, נותן לו הוראות איך לבנות את המשכן, וכל הפניות הן למשה, ועשית ועשית ועשית, וכל העבודה היא אצל משה רבנו, ופתאום אנחנו רואים בפרשת תצווה, פסוק השני בפרשה, באוהל מועד, מחוץ לפרוכת אשר על העדות, ירוך אותו אהרון ובניו מערב עד בוקר לגבי מצוות הדלקת הנרות. ולשם הכי כשארון מקבל פה איזשהו צ'ופר, ובפסוק אחר כך, ואתה אקרב אליך את אהרון אחיך ואת בניו איתו מתוך בני ישראל לכהנו לי, ופתאום אנחנו מגלים שבעצם לא משה רבינו הוא יהיה הכהן הגדול, כמו שזה די צפוי למעשה, הוא זה שאיך נאמר, מגיע לו. שזאת הפתעה הגדולה שיש שם. כן, אבל אנחנו יודעים מגיל 3 שאהרון הכהן, אז אנחנו לא שמים לב להפתעה הזאת. זה איזשהו פיצוי המינוי הזה של אהרון לכהן? מינוי פוליטי. מינוי פוליטי, אני לא יודע, אבל יש דעות שאומרות את זה, כי סך הכל אהרון הוא בכיר, הוא יותר גדול ממשה. הוא גם זה שהיה עם בני ישראל במצרים, משה גדל בארמון, או אחר כך ברח למדיין, ופתאום חזר ולקח את המנהיגות. הוא גדל בשטח. כן, ואהרון בדיוק גדל בשטח, שמע את המצוקות, לא בא מבחוץ. והתורה מציינת, כשאהרון ומשה נפגשים, אומרים על אהרון ורעך ושמח בליבו. כלומר, כשאהרון באמת רוצה לפגוש אותך, הוא לא קורא שלקחת לו את הג'וב, ורחב ושמח ליבו, אני תמיד אוהב לקשר אל הפוליטיקה בימינו, אז כולם שם בלי שמות, אבל זה באמת לא משנה מי, מתחבקים, מתנשקים, מחריכים אחד לשני, וכולנו יודעים מה באמת הם חושבים אחד על השני. אז זאת של אהרון ומשה, אהרון באמת הבין שההנהגה הולכת למשה, והוא באמת שמח, ואין עליו שום כעס, ופה באותה צורה משה לא פתאום אומר, תעצור, כאילו מה פתאום אהרון, למה לא אני? כלומר, באמת רואים את האחווה האמיתית ביניהם. אז למה באמת אהרון מתאים לתפקיד? א', גם משה מתאים לתפקיד, חלילה לא נגיד, אבל התפקיד של הכהונה, חוץ מההתעסקות העליונה בקודש, שזה באמת מתאים למשה, הוא כבר עלה על הר סיני, הוא כבר לא כמונו שאר בני אדם, אבל תפקיד של הכהן, מעבר לתקפים, זה תפקיד שהוא מאוד חצי פסיכולוגי, הוא זה שצריך לפגוש את האנשים. אנשים מביאים את הקורבנות, מתוודים על החטאים שלהם, ואולי אנשים במצב נפשי מאוד מאוד קשה, וצריך לדעת איך לטפל בהם, איך להיות רגיש לסבל שלהם, צריך להיות רגיש למצוקה שלהם, ותפקיד לא פשוט בכלל. המשנה בפרקי אבות, אמרה מאוד ידועה, אומרת, הווי מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום, לא רק שאוהב שלום, הוא גם רודף אחר השלום, רודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. אז מי זה אותן בריות? אותן הבריות זה האנשים שבאים לקוראים, כי הם חתו, הם מביאים איזה קורבן, והם בטח אומרים, וואי, אהרון, מה איזה מקלחת של רוצחים יחטיף לי על הראש, ואהרון מטפל בהם יסה. ואני רוצה לסיים, כי זה, לא יודע אם לכם עוד יש ילדים, אתם מבינים קצת צעירים, אבל זה לקח להורים ולמחנכים, וגם אני כהורה צריך לזכור וליישם את זה, שגם כשזה ילד עושה משהו, אפשר באמת לתת לו עונש, אבל זה לא יעזור, זה לא היה מקרבן לתורה, זה רק ירחיק אותו. זאת אומרת, הפעולה החינוכית שאהרון כל כך מצטיין בה, ובשביל זה לאהרון יש לו את הדרגה של הכהונה הגדולה, זה שגם אם מישהו חטא והוא בא לאהרון, אהרון מוצא את הדרך לקרבן לתורה. וזה באמת המשימה של הורים ומחנכים, שתמיד יהיה לקרב ולא חס וחלילה להרחיק ולאבד את הילדים. אז עם התובנה היפה המאוד הזאת אנחנו נסיים לשבוע. גדי עדלה, תודה רבה לך. תודה לכם, להתראה. לילה טוב. לילה טוב. אנחנו